חביב. הדגים. היא חשבה עד היום שזה ליז הדגים ולא ליז הדגים. שלום לכולי כיתה וגם לחברינו הערבים. תגיד בוק טוב לחברינו הערבים. סביח אל-חיר, נהיר וסמיר. כולם יודעים. קלנו אותו איזה שאלה וזה, קלנו לו לכתוב. קלנו לו איפרות. אפשר עם עץ. אבל הזמן. ערבי טוב זה ערבי? שמה? איך את יודעת שאנחנו עושים פה מסיבה? איך יודעת שיש פה מסיבה? יש עוד סרט תפופים, אחי. הביאו להם סרט תפופים. תהיה נרדמת.